החזון שלי האישי להקים פה קודם כל פארק לרווחת הציבור, כמו הפארק של אריאל שרון שמוקם בחירייה, אך ורק להתעסק עם מחזור דברים שהם ידידותיים לסביבה, דבר שכן יועיל ויביא גם משאבי עבודה לכל הקהילה מסביב, אם זה ערבים או יהודים, זה לא משנה. בשותפות שלנו הכסף הוא לא המטרה. אני מאוד מעריך את השותף שלי, עבד, שהחליט לתרום כ-180 דונם לציבור. והוא אומר, באתר הזה ששימש אותנו הרבה שנים, וקלטנו, אנחנו רוצים להחזיר לציבור ולעשות גן ציבורי, דבר שאין אותו. אנחנו נמצאים היום באתר פסולת כ"ח. בתוך מספר שנים אנחנו מסיימים את ההטמנה, ולמעשה החזון התכנוני שלנו מתייחס ליום שאחרי. ולצורך זה ניסינו ללמוד את הסביבה, למדנו מה קורה ביישובים הסובבים, דיברנו עם פעילים סביבתיים ועם אנשים, עם אנשי חינוך ואנשי מדע, וגיבשנו חזון יחד עם אנשי מקצוע מקומיים, עם סטודנטים ופעילים סביבתיים. והחזון הזה מדבר על פארק נחל, שכולל בתוכו גם מרכז לחינוך סביבתי, שהוא בהבנה שלנו נושא מאוד מאוד חשוב לחנך את הדור הבא של הילדים בסביבה לערכים סביבתיים. אנחנו בעמותת נחל אלכסנדר חולמים על שיקום הר הפסולת, על היום שאחרי השיקום הפיזי. אנחנו רוצים להפוך את האתר הזה בין טייבה, קלנסווה ולב השרון לאתר פורח. התוכנית היא להקים פה פארק ציבורי ראשון בסביבה, רחב ידיים. פארק ציבורי שיכלול אזורים שקטים של טבע ליד הנחל, מצפור וציפורים, ואזורים אחרים לספורט, לתרבות פנאי ונופש, למפגשים משפחתיים. אנחנו רוצים להקים פה מרכז סביבתי, מרכז מחקר שיגיעו אליו סטודנטים ותלמידים מכל האזור ללמוד על איכות הסביבה, לשמוע הרצאות, להסתכל על תערוכות, לבוא ולהתעניין וליהנות. שבילי אופניים, שבילים ירוקים יחברו את כל היישובים פה באזור לפארק שלנו, ואנשים יוכלו להגיע מתחנת הרכבת העתידית, מטייבה, מקלנסווה, מלב השרון, ברגל, לבוא ליהנות ולהיפגש. על גוף הפסולת יקום מרכז תעשיות מהמתקדמות בעולם. המרכז הזה יעסוק במחזור. אנחנו מדברים היום על תעשיות שהן הייטק, בטכנולוגיות הכי מתקדמות שיש. כל מי שרוצה יכול ללכת היום לראות באתר הפסולת חירייה, מתחתיו יושב פארק תעשיות מחזור, מוקמים מפעלים, מפעלי תעשייה שנמצאים במרחק של 150 מטר מבתי מגורים, בלי שום זיהום סביבתי ובלי שום תלונות של תושבים. ומפעלי המחזור האלה הם לא מפגע, הם מושכים מאות אלפי מבקרים בשנה. חירייה זה מקום שעולים עליו לרגל. זה מקום שבעצם מעיד על שינוי מעוול סביבתי וחברתי לתיקון. ואני מקווה ומאמינה שגם תיקון כזה יכול להיות במרחב קלנסווה, טייבה. השאיפה שלנו שגם האתר שלנו, אתר כ"ח, יהיה מוקד משיכה לתלמידים, לסטודנטים, לבוא וללמוד, לראות מה זה באמת שיקום סביבתי, לראות איך אפשר ללמוד על מחזור, על שמירה על הסביבה, על דו-קיום ועל שכנות טובה בפועל, פה אצלנו באתר. לצערי הרב, אין לנו לא בטייבה ולא בקלנסווה אפילו מטר אחד ציבורי ירוק. הפרויקט הזה הוא הזדמנות היחידה והאחרונה של תושבי טייבה ושל תושבי קלנסווה לקבל פארק. אנחנו נוכל לעשות שינוי סביבתי, אנחנו נוכל להכניס פה מרכיב אחר, מרכיב של איכות, מרכיב שהוא שונה מכל מה שקיים היום בסביבה. יש כאן יזם, אדם פרטי, שמוכן לתרום לקהילה ולממן תוכנית חינוכית, ולמעשה לאורך כל השנה הילדים נחשפו לתכנים שקשורים בתחום של שמירה על הניקיון והפרדת פסולת, ויצאנו לסיור משולב של ביקור באתר הפסולת המשוקם, עם הסבר על מה היה בעבר, מה קורה עכשיו ומהו החזון העתידי, ובשילוב עם אותו סיור ירדנו לנחל אלכסנדר לראות תהליך של שיקום נחל, יצרנו תערוכות פנימיות בכל בית ספר, מה שהילדים עשו והכינו וכתבו, מעיד על מה שהם הרגישו. הם הרגישו התלהבות, הם רצו להיות חלק מהעניין. אני התחלתי לעסוק בתחום המחזור שנת 92, ואני זכיתי בהרבה אתרים ששיקמתי אותם לתפארת בתיאום עם המשרד להגנת הסביבה. צריך ניסיון גם, לא רק צריך לעשות את העבודה, הניסיון הוא חשוב מאוד. אבא, זיכרונו לברכה, עם קום אופניים הוא קנה סוס ועגלה, ומוצאי שבת
היינו ילדים, היינו יוצאים איתו לאסוף זבל. אבא אמר לנו מטרה לעשות טוב. אנחנו מאמינים שהטוב הוא גם כלכלי. אני מצפה רק לטוב בעזרת השם, וזה התקווה שלי. אני חושב, אחרי מרום גילנו ששנינו עברנו כבר את ה-60, אנחנו לא מחפשים הרפתקאות. רוצים לעשות את הטוב, שנדע שכשנלך השארנו משהו טוב למדינה. אני בטוחה שאנחנו לא לבד ושכל הציבור פה רוצה פארק סביבתי. רוצה שינוי סביבתי אמיתי ופארק ציבורי גדול ראשון באזור. אני בטוחה שאנשים יצטרפו אלינו ויתמכו בפרויקט שלנו, ויחד נקדם את החלום הזה ונקים פארק ראשון באזור המשולש. אני מאמינה שמרבית התושבים מאוד רוצים פארק, מאוד רוצים שינוי. אני חושבת שאם הם ישאבו באופטימיות שלנו ובהתלהבות שלנו, אני באמת מאמינה שזה יקרה. מכל הלב אני מאמינה, אבל אנחנו לא נוכל לעשות את זה לבד. אי אפשר בלי הציבור, אי אפשר בלי האופטימיות וההתלהבות של הציבור. בלי הרצון האמיתי של הציבור, לא יהיה שום שינוי. ממש פה עוד כמה שנים, אני באמת מאמינה שפה לאורך נחל אלכסנדר ונחל אלכסנדר ונחל ורד יקום פארק ציבורי ראשון, עם פינות ספרות ועם פינות של ספורט, לפנאי ולנופש. על גב הפסולת יקום מרכז תעשיות ירוקות ונקיות, להפוך פסולת לאנרגיה ירוקה. ממש פה בפינה יקום מרכז חינוך סביבתי, מרכז מחקר שיגיעו אליו תלמידים וסטודנטים מכל הארץ ללמוד על שיקום נחלים, ללמוד על שיקום פסולת ועל איכות הסביבה. ויחד אני מאמינה שאם הציבור יירתם, ביחד נצליח להרים את הפרויקט הזה ולעשות שינוי סביבתי אמיתי באזור. יש לנו חלום. יש לנו חלום. יש לנו חלום לשינוי סביבתי. אנחנו רואים פה אנשים נהדרים. אנחנו רוצים לראות את האוכלוסייה הזאת נכנסת למכוניות שלה ובאה לפארק נחל אלכסנדר שלהם, שהם היו שותפים בתכנון שלו, והם שותפים בתחזוקה שלו, והם שותפים בניהול שלו ובחשיבה על העתיד שלו. אנחנו מדברים על משפחה שתצא מטייבה ותלך לאורך שבילי טיול, שבילי אופניים בשדות החקלאים, ומשפחה שכנה שתצא מקלנסווה, ומשפחה נוספת שתצא מכפר יבץ, וכולם ייפגשו בפארק. המשפחות האלה יוכלו ללכת לאורך שבילי הפארק והעצים והנחל המשוקם, יוכלו להיכנס למרכז המבקרים ולראות תערוכה, לעשות איזושהי פעילות בנושא חינוך סביבתי ולבקר במפעלי התעשייה והמחזור. החלום שלנו הוא שהשינוי הזה, הקטן הזה שאנחנו נעשה בקטע שליד הר הפסולת, הוא שינוי שישנה את הסביבה. הוא יהיה הצעד הראשון לשינוי בסביבה. אם היינו מסתכלים על הסביבה הזאת לפני 20 שנה, הייתה אחת היפות במדינת ישראל. בוסתנים, חלקות של תותים, מטעים, תאנים, שטח מדהים ביופיות, ואנחנו חולמים על שינוי. תצטרפו אלינו, תעקבו אחרינו בפייסבוק, תגיעו לסיורים שלנו, תבואו לשמוע על הפרויקט ולהשמיע את דעתכם על איך אתם רוצים שהפארק הזה ייראה.